שלום לכולם ברוכים הבאים לחדשות הכלב והחתול בשעות הגורזמי. רבי אמר אישה שזה הגיע, אומרת שיט. הודעה זה ערוץ הרשמי להוציא כבר המון זמן שתחתנים יחד איתנו? לא, טיפש, זה לא שיש הרדה, ההגיעה אומרת שיש הרדה זה ערוץ הרשמי שבו עושים סרטונים והוא רוצה לדעת לכם לטופים, שאתם טופים בסרטונים שלו, עושים לו לייקים ונרשמים לערוץ. פוקצ'ק מה, אתה מנסה לעשות ביג בוקס מובל סרטון 29 של שרדה ערוץ הרשמי שאני מציע לכולם לצפות בעכשיו?